מעריצים ומעריצות יקרים שלי, אני כל כך מייגע אליכם. אנחנו לפני חג הפסח, אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם חג שמח וכשר, שתהנו בחג הזה עם המשפחה, עם האחים, האחיות. מה אני אגיד לכם, אני כל כך מתגעגע אליכם. אני מצפה לראות את כולכם בנוקיה ב-14 לשביעי. מופע גדול, אני יכול לספר לכם שאני מתרגש כבר לקראת המופע. זה מופע שיהיה שונה מנוקיה, שהיה במולדת שלי, מופע אחר. גם אני מאמין שיצאו עד אז לפחות 4 שירים. כמו שאני רוצה, כמו שאתם יודעים, כמובן, יום ראשון אני הולך לצאת השיר החדש שלי עם היקרה. שכתבתי אותו בדמעות על אמא שלי, ואני מקווה שהשיר הזה ייגע בכל לב ולב של אחד מהמעריצים שלי. כל כך אוהב אתכם ושמח ומתרגש ולקראת היציאה של השיר הזה, ועומדים לאלבום החדש כמובן, ומלאים במרץ רב ובעשייה, כל הזמן עובדים ברוך השם. אז אני רוצה לאחל לכם חג שמח וכשר, וכולל החוויה הגדולה שלנו ביחד בחג נוקיה ב-14 לשביעי. מת עליכם, אין עליכם בעולם, ואני עוקב אחרי כל סטטוס ולייק שאתם עושים, כל כתבה שלי, ותראו גם את הכתבה בפנאי פלוס, שם תוכלו לראות מה שעבר עליי השנה ולקרוא מה שעבר עליי השנה. מת עליכם.